את לא חברה שלי עדיין בפייסבוק הזה. איך עשיתי לך מקודם? תעשי פאוזה. למה? אני? מה פתאום? תביא לי, נראה. יום. דווקא מה זה? מה? איך זה? יפה לך חכום. מתאים לאישיות שלך. די. איזה מגעילה אני, די. הכל בגלל אילן ועמית. אילן ועמית מדרדרים אותי לרעה. אני לא אוהבת אותם. אילן מלמד אותי להיות עוד יותר סטילית ממה שאני, ועמית מלמד אותי, בוא נקרא לזה חינוך מיני. חבל לך על הזמן. את מצלמת? לא.